השבוע אנחנו בפרשת שלח, פרשה שמתחילה בשליחת המרגלים לתור את הארץ ומסתיימת בציווי על הציצית, שהביטוי המדויק שלו הוא ולא תתורו לבבכם לפניכם. בפרשה הזאת אנחנו בעצם מתחילים מסע שימשך גם בפרשה הבאה, גם בפרשת קורח, ובמובן מסוים מלווה את כל ספר במדבר, והוא המתח בין ראייה, כבוד ואמונה. בעצם למעשה המרגלים נשלחים כדי לראות את ארץ ישראל, ולבוא ולתת נציגים של 12 השבטים כזכור, שאמורים לבוא ולתת דין וחשבון לכל העם, כוונה גם לעודד אותו שיבוא לכבוש את הארץ וכדומה. ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל, למור הארץ אשר עברנו ולטו אותה ארץ אוכלת יושביה, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים, ונענק מן הנפילים, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. וכאן כבר מתחיל המתח הזה של הראייה. בעצם למעשה יש כאן כמה ראיות בכמה מישורים, אני ארצה להזכיר את כולן. הראייה הראשונה שהיא הראייה הממשית של ארץ ישראל. הראייה השנייה היא האופן שבו אדם תופס את עצמו באמצעות המבט והדימוי של הזולת. זאת אומרת, ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם. משמע שבעצם למעשה אני תמיד כביכול קונה את הדימוי שלי מאיזושהי הסתכלות של הזולת עליי. ואז אם ככה אנחנו כבר נמצאים פה בראייה שהיא נמצאת כאילו במישור של המדומיין. זה לא ראיית הממשי של הארץ. זה גם הראייה איך כביכול ראו אותנו, ואיך אנחנו מוטבעים על ידי הראייה של זולת אותנו. אז יש לנו כאן עוד רובד של מבט. מתחיל כאן תהליך שימשיך גם בפרשת קורח של מתחים וריבים חזקים עם משה. כאן המתח הוא של תלונה ובחיות, מסכנות, תחושת אשמה, טרוניה, ואילונו על משה ועל אהרון. בפרשת קורח אנחנו נראה באיזה סוג של מרד, אבל מה ההתאמה בין שני הדברים? נגיע לזה גם בפרשה הבאה. כידוע, רק יהושע בן נון וכלב מנסים להרגיע את העם ולהגיד, הארץ הזאת היא זבת חלב ודבש, והם כן משתמשים במושג מרד. אך באדוני אל תמרודו. ואתם אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם שר צילה מעליהם, ואדוני איתנו אל תיראום. כל פעם כמובן המתח הזה בין ראייה ויראה, שמופיע גם בפרשת העקדה של אברהם אבינו, אבל בעצם הם ממש לא רואים בעיניים, הם לא רואים באמת את הארץ, הם כביכול לא רואים את הממשי, הם רואים בעצם רק את היראה שלהם, את הפחד שלהם מהזולת, בגלל שהמבט של הזולת הקטין אותם בעיני עצמם, הם מאבדים את היכולת כביכול לראות את הממשי, את ארץ ישראל הממשית. אבל כאשר לפתע אנחנו שומעים את ההתערבות של אדוני בסיטואציה, ויאמרו כל העדה לרגום אותם באבנים, וכבוד אדוני נראה באוהל מועד אל כל בני ישראל. יש כאן איזושהי הזיה מסוימת, קשה להבין את זה, מצד אחד שולחים הרגלים לראות את ארץ ישראל, מצד שני, כאילו כולם, כולם כביכול רואים את כבוד אדוני באוהל מועד, אז איך זה מסתדר? אם כאילו כבוד אדוני נראה באוהל מועד אל כל בני ישראל, איך זה מסתדר? והתשובה היא שבן אדם יכול לראות ולא לראות. וככה זה תמיד, לא רק בענייני קדושה או בענייני התגלות, השם או כל דברים כאלה, אלא בכל עניין ועניין אנחנו רואים שאדם יכול לראות ולהיות עיוור בו בזמן. לכן אין ראייה, אלא כאשר באמת אין הלב ואין הממשי, הם משתתפות יחד, ואז באמת יש ראייה אמיתית. אבל מה אלוהים אומר? ויאמר אדוני אל משה, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. כלומר, בעצם כבכל, בעצם אלוהים אומר, לא רואים אותי. תקשיבו, זה כאילו בעצם, יש כאן סיטואציה שכבכל כל הזמן אלוהים נראה בכבודו, כבוד אדוני כי יש אוכלת בראשה, יש כל הזמן כבכל דוגמאות שיש גם ניסים גלויים, ויש גם התגלות של כבוד אדוני. אבל בכל זאת כאילו, התסכול הוא, שכביכול אלוהים אומר, לא רואים אותי. עד אנה ינעצוני עם הזה ועד אנה לא יאמינו בי.
ובעצם אלה שלא רואים את אלוהים הם גם אלה שבעצם לא ראו את את הארץ, לא דיווחו עליה, לא ראו אותה. וכאן בעצם למעשה משה מפעיל את תפילה של י"ג מידות, שכביכול אנחנו כבר יודעים מספר שמות ומההתגלות בנקרת הצוק, שמשה כבר למד אותה, הוא כאן מפעיל אותה. יגדל נכוח אדוני כאשר דיברת למאור אדוני, ירח אפיים ורב חסד, נושא עוון ופשע ונקה, אבל תזכרו, זה לא רק רחמים, כתוב ונקה, לא ינקה, פוקד עוון אבות על בנים, על שלישים ועל רבעים, מכל מקום. סלחנה לעוון העם הזה, משה מבקש, כי בעצם אלוהים רצה כבר להשמיד אותם. וכאשר אלוהים אומר לו, סלחתי כדבריך, הוא אומר לו, ובאולם חי אני, וימלא כבוד אדוני את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותיי, אשר עשיתי במצרים ובמדבר ונשאו אותי זה 10 פעמים ולא שרו בקולי, אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעציי לא יראו. אין ספק שהנושא פה הוא ראייה, אין ספק בכלל. ואנחנו בעצם עומדים כאן במתח הגדול בין הממשי והסימבולי, בין הקונקרטי ובין המטאפיזי. יש את ראיית הארץ הממשית, שהיא ארץ ישראל, ויש את ראיית הכבוד. עכשיו, אנחנו יודעים שמבחינת ההתגלות בתורה, אז בעצם המושג הכבוד מייצג איזשהו תהילה הנראית סביב האל. אנחנו יודעים כאילו, לפחות זה בולט ככה מנקרת הצור, זה בולט שככה זה היה בממד הפרשני, מצד אונקלוס, כן, זיו יקרה, זה כאילו סוג של אור, סוג של איזושהי ראייה מסוימת, מיסטית, התגלותית. אז, והראייה הזאת היא יותר חזקה לדור המדבר, כי הייתה מלווה בעשיית ניסים, בעשיית אותות, והאותות הם היו סוג של שפה, סוג של נס גלוי. אז אלים אומר, בעצם למעשה מידה כנגד מידה, כל מי שלא ראה אותי, לא יראה את הארץ. שזה בעצם כביכול, אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעציי לא יראו. ובאמת עולה כאן שאלה מאוד מאוד חזקה, האם יש כאן כבר רמיזה למושג הזה של אלוהי הארץ, ולמושג הזה שבעצם יש קשר עמוק בין אלוהים ובין הארץ, ואז בעצם למעשה עיריית הארץ היא בעצם עיריית הכבוד, גם כשהם היו בארץ ישראל, ואז כאילו בעצם זה בעצם למעשה מתקרב לפרשנות קבלית, שאחר כך יבואו ראשוני המקובלים, ומבחינתם כבוד ששווה לשכינה ושווה גם לארץ, ואז כביכול זה עוטף ביחד את הסוגיה של הממשי ושל הסמלי בשאלה הזאת. אבל זה רק כיוון פירוש אחד אפשרי. כיוון הפירוש הנוסף האפשרי הוא בעצם האמונה שמבוססת על נס גלוי וקורסת בראיית הנסתר. ולכן בעצם האמונה היא חייבת להיות, כי בכל לפי התפיסה הזאת, האמונה היא דווקא קודם כל, הראייה היא דווקא קודם כל במישור הסימבולי. קודם כל אתה רואה את הכבוד, ואז אתה יכול לראות את הארץ. והמתח הזה, כאילו מה קודם למה, הממשי או הסמלי, הארצי או המטאפיזי, כמובן שהוא מתח שמלווה המון מגמות תיאולוגיות ביהדות, ובסוף הוא אפילו נחתך על הציר הפוליטי, בצורה הכי הכי פוליטית שאפשר. אבל זהו המתח הזה פה. וכאן בעצם למעשה בפרשה, קודם כל ראיית הכבוד, ואז ראיית הארץ. משום שלא ראו את הכבוד ולא ראו את האותות הגלויים, לא ראו שגם הארץ היא בעצם שפה, ולא יכלו לראות את זה. ולכן בעצם גם העונש שלהם, אלוהים לא אומר, וכל מנעציי לא יבואו לארץ ישראל. הוא אומר, וכל מנעציי לא יראו. זה לכן זה בולט שזו המידה כנגד מידה כאן. וכאשר אני חוזרת למה שאמרתי בראשית דבריי, שכאילו הפרשה נסגרת, אני אפתח את זה עוד פעם כאשר אני אגיע לפרשת קורח, ואז נמשיך את קו הדיון הזה. אבל כאשר בעצם הפרשה נחתמת, ואנחנו שומעים, ביומר אדוני אל משה, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו ציצית על כנפי לתכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וסכתם לכל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז אנחנו נכנסים לשדה של המסמן.
בעצם למעשה היחסים שרצו לרקם בין ארץ ישראל ובין הכבוד העליון, היו סוג של יחסים שהם היו קשורים לצורה של ההתגלות ולהתגלות של הכבוד. ולכן כשבני ישראל לא היו מסוגלים לראות את הארץ, זה לא היה רק עם מסוגלות של העין הממשית. זה עם מסוגלות שעוברת דרך הפרשנות של הראייה. תמיד הראייה עוברת דרך פרשנות. ולכן בעצם למעשה כביכול, אנחנו יכולים לומר, שכביכול הגלגלי עזר שהם מקבלים כביכול במחאות, זה כביכול הסימון. והסימון של הציצית הוא בעצם כביכול בא לומר שהראייה הקודמת היא הראייה בעין הלב. ורק אחר כך יש את הלבב במובן הגשמי של המילה. הלב והעין במובן הגשמי הם אלה שלא תרים אחריהם, אלא אותם האדם אמור להוביל. ופחות או יותר כך נסגר הרציונל של הפרשה. וכמובן כאשר יבואו אחר כך מקובלים נוספים, דורות רבים, לא בכדי הם יקשרו בין מושג הציצית, גם למושג כנפות הארץ, ויבנו עוד ועוד מערכות של קישורים בין הדברים. משה עומד כאן בבדידות, בתפילה שלו, שאלוהים לא ימחה את עם ישראל, וייתן להם להיכנס לארץ, והוא בעצם אומר שזה יכול לפגוע בראיית כבודו של אלוהים מצד הגויים. וכאן כבר יש לנו הנחת אבן יסוד למה שעוד יקרה בשתי הפרשות הבאות, גם בקורח וגם בחוקת, כאשר בעצם פתאום נראה שהקדוש ברוך הוא, בעצם כשניפרד ממשה, משה יעלה על הר נבו ויראה את ארץ ישראל. בכדי להוציא אותו מההגדרה הזאת של בכל מנעשי לא ירוע. הוא רק לא נכנס לארץ ישראל, אבל הוא רואה את ארץ ישראל כשם שהוא תמיד ראה את הכבוד. וכאן בעצם למעשה הקשר הזה בין הממשי ובין הסימבולי, והאופן שבו הציצית מרחפת כאשר מנסים להעביר אותה למישור הפילוסופי-פסיכולוגי, היא ממלאת סוג של תפקיד של מסמן, מסמן מסומן, אלו היו הקווים הראשונים לדיון שאני אנסה לפתח, אני מקווה כך, בפרשות הבאות, בינתיים שבת שלום וכל טוב לכולם.